אז אנחנו נדבר הערב על הדלקת הנר על פי הקבלה. מה המשמעות הרוחנית של הדלקת הנר? אז על פי הקבלה, הדלקת נרות חנוכה זה מלמד אותנו לשים דגש על הכוונה, חיבור עליון וספירות השכינה. זאת אומרת, אנחנו צריכים להיות בפוקוס על מה אנחנו רוצים להביא, איזה אנרגיה אנחנו רוצים למשוך אלינו, ועם האנרגיה הזאת, אנרגיית האור, ברגע שאנחנו מתרכזים באנרגיית האור, אנחנו גורמים לאור להתפשט בעולם הזה. בכל דבר שאנחנו מתרכזים, בכל דבר שאנחנו שמים עליו את הפוקוס, גדל. וזה מאוד חשוב להבין את זה. היום מדברים על הנושא הזה המורים הרוחניים הידועים ביותר. צריכים כולנו לשים לב על מה אנחנו מתרכזים. כי במה שאנחנו מתרכזים, אנחנו מושכים אלינו. למשל, אנשים שנוטים לדאגות, והם כל הזמן חושבים דואגים, הם מושכים אליהם בדיוק את מה שהם דואגים עליו. לכן זה חשוב להיות במודעות ולבחור איפה הכוונה שלנו, על מה אנחנו מתרכזים. כי במה שאנחנו מתרכזים, אנחנו בעצם מזמנים לחיים שלנו. וכך בחנוכה, שאנחנו מתרכזים בניסים ובנפלאות, ומתרכזים בהדלקת נרות, שנר הוא החיבור בין הגשמי לרוחני. הלהבה שדולקת היא מייצגת את החלק הרוחני. וכאן אני רוצה להזמין אתכם לעשות איזשהו תרגיל קצר, שבו אנחנו נמשוך אלינו את האור. אנחנו רוצים הרבה אור. למלא את החיים שלנו באור, בשמחה, בניסים, שהכל יזרום לנו בטוב, שנהיה בריאים, שיהיה לנו שלום, שיהיה כל טוב. בואו נשים את הכוונה שם. אז בבקשה, מי שרוצה מוזמן לעצום עיניים, ואני אעשה לכם מדיטציה קצרה, נשימה עמוקה פנימה, דרך האף. לנשום עמוק עמוק עמוק, ובזמן שאנחנו נושמים, לראות את האור, ממלא אותנו, ממלא את הכלי שלנו, ממלא את הלב שלנו, ממלא את החזה, ממלא את הגוף, ממלא את החדר, ממלא את כולם. ועכשיו נשחרר את האוויר, ושוב נשימה עמוקה פנימה, דרך האף, להתכוון באור ולמשוך את האור אליכם, לראות את כל יקיריכם עומדים, שמחים ומלאים אור, והכל זורם להם בטוב בחיים, וניסים ונפלאות ממלאים את חייכם ואת חיי כל יקיריכם. ושוב נשימה עמוקה פנימה, דרך האף, להתרכז באור, להתרכז בניסים, להתרכז בטוב, שהטוב בדרך נס יכול ליישר את כל ההידורים. להכניס את האור אלינו ולראות את הגוף שלנו עכשיו, את הפנים שלנו עכשיו, מלאות באור. וכאילו אנחנו נרות בוהקים, והאבוקה של האור גבוהה, מנצנצת, מרצדת מעל ראשנו, והיא מושכת אלינו עוד ועוד אור. ואנחנו ממלאים את ירושלים באור. ואנחנו ממלאים את הארץ באור. ואנחנו ממלאים את העולם באור. ומכאן אנו מזמנים לעולם כולו חיים של שלום ושל אהבה ושל מעשים טובים. אמן. תודה רבה.